אז מה קורה? כנראה בעוד סרטון. והפעם עשיתי לכם סרטון מטורף. טוב, אז הסרטון הזה היא חיות הכי מזהות בעולם. אז אתם בטח מכירים את היטי, את התיאוריה הזאת של היטי, כן? אז לא נראה ששמעתם אי פעם על סרטן היטי. אני לא יודע מה זאת החיה המוזרה הזאת. סרטן היטי, בוא נקרא קצת עליו. סרטן די מוזר, אני חייב להגיד. הוא התגלה ב-2005, לפני 15 שנה, בדרום האוקיינוס השקט. כ-1,500 קילומטר מדרום לאיי, אני לא טוב בשמות של האי, אפילו אי אני לא יכול להגיד, אפשר האיים. וגם זה קרה לי בסרטון הקודם שאני לא יודע פשוט להגיד שמות של האיים. בוא נראה את הקטע הזה. מה זה? איי גלאפגוס. איי גלאפגוס. הוא 1,500 קילומטר מדרום לאיי הפסחה. מה זה לך בפסח? אז הוא בעומק של 2,200 מטרים. אוקיי, הוא 15 סנטימטר בגודל כזה. בעומק האוקיינוס, לא יודע איך הוא לא נמאך, אבל שיהיה. טוב, אין לי כוח עכשיו לקרוא יותר על הדבר הזה. מתחיל להצבן אותי. אז בוא נעבור לחיה הבאה. מה זה? אני גם לא יודע איך קוראים לזה באנגלית. צור המגעיל הזה קוראים לו משהו באנגלית. אני אנסה איכשהו להגיד את זה. גיאנט איספוד. גיאנט איספוד, זה ככה אני אקרא לו. גיאנט איספוד. אני לא טוב בלקרוא אנגלית. יצור זה משתייך לפרוקי רגליים ונראה ממש מפחיד. הוא קרוב משפחה של השרימפס והסרטן ומשוטט בקרקעית הים בעומק שבין 2,180 מטר. אוקיי, שלא יתקרב אליי, גם לא נראה שאני אגיע לעומק כזה. הוא מתקיים בעיקר מדגים מתים, דיינונים ולוויתנים. הדג הזה עושה לי צמרמורת. הוא עושה לי פשוט צמרמורת. מה זה הדג הקריפי הזה? זה דג בכלל? דג השמש. הדג הזה, תנחשו כמה הוא שוקל. 1,000 קילוגרם. הדג הזה כבד בטירוף. מה אתם חושבים שהוא אוכל? לא עצות, לא חרקים. מדוזות. הרבה מאוד מדוזות. כן, אני מניח שאי פעם ראיתם תנין בחיים שלכם. רק שהפעם זה תנין בלי צבע, שקוראים לו תנין מים מלוכים. הוא נראה ממש ממש מוזר. אוקיי, לא רק שהוא נראה מוזר, הוא גם ממש ממש תוקפני, איזה כיף לפגוש אותו. אז אם תראו אותו, לא תספיקו לברוח, וכבר תהיו לו ארוחת צהריים, שזה אתם. הם שוקלים כמעט 1,000 קילוגרם, ואורכם 6 מטרים. טוב, אז זה היה סרטון היום, מקווה שנהייתם. אם תרצו שאני אעשה עוד סרטונים בסדרה הזאת, אז נראה אתכם ב-25 לייקים. תירשמו לערוץ, תשתפו, נתראה בסרטון הבא.